גם בהמשך לברלין כדי להתעדכן. ועכשיו נציג את האורחים שלנו כאן באולפן, דוקטור גיזלה דקס. שלום, שלום, גברתי. שלום. ולצידך אבי פרימור, לשעבר שגריר ישראל בגרמניה, באיחוד האירופי. שלום, שלום, אדוני, גם לך, דוקטור עופר ישראלי. שלום לך, צהריים טובים. טוב, דוקטור דקס, בוא נתחיל איתך. מעמדה של מרקל בגרמניה בימים האלה, כמה הוא מעורער באמת, וכמה זה משפיע על הביקור הזה בישראל, או על היחסים עם ישראל? תראה, הסקר שיצא לפני כמה ימים, לפי זה המפלגה שלה קיבלה 25%, זה מעט מאוד, זה שפל ממש היסטורי, והמפלגה השנייה זה ה-AFD, זה ימין קיצוני. זה כרגע שהולך ומתחזק. כן. הולך ומתחזק. והסוציאל דמוקרטים במקום השלישי, זאת אומרת, זה ירידה דרסטית, אבל עדיין, שדרך אגב, במגזר המאגרים גם הם מאוד תומכים במרקל, גם אלה שהם כבר גרמנים. אז יודעים למה? מה מהות? מה ההסבר לירידה הדרסטית, כמו שאת אומרת, של אנגלה מרקל? יש טרנדים, קודם כל, באמת שהמפלגות גדולות בכל העולם הערבי, פשוט יורדות בתמיכה, וכן על המשבר של הפליטים. אני חושבת שהחלק גדול של האוכלוסייה גם חשב שהיא הלכה יותר מדי שמאלה בשביל המפלגה שלה, ואולי גם יותר מדי שנים היא בקדנציה הרביעית, וזה כרגע מתפתה גם בסקרים. טוב, בוא, ברשותך, אבי פרימור, השגריר לשעבר, בוא נדבר טיפה על ישראל וגרמניה. זה סוג של מסורת, נכון? הפגישות הממשלתיות האלה. ממשלה באה לגרמניה, ממשלתנו שלנו, הם באים לכאן, שזה לכאורה.